ברשות מוריי ורבותיי, קהל קדוש ויקר, אני רוצה לדבר על 3-4 נקודות שהם יותר נושאים חשובים, ענייניים, אולי גם כלליים. אחד מהדברים שלא מרבים לדבר עליהם זה מה שאומרים חז"ל, רבותינו אומרים, חייב אדם לתאר את עצמו ברגל. זה גמרא בראש שנה דף ט"ז. כלומר, שהרמב״ם מסביר את הגמרא הזאת, נקיות. ואומר הרמב״ם לחכם אחד בנוגע לרבני אשכנז, שהם לא מתארים את עצמם, והוא נשבע כביכול, שהוא בוקר בוקר, הוא טובל כדי לתאר את עצמו, זה ניקיון, לדעת הרמב״ם זה עניין של ניקיון, זה לא עניין של טהרה, כי אחרי שבעצם גזרו ואמרו שאין טבילת עזרה, אז הרמב״ם מבין בצורה כזאת. אני לא רוצה להיכנס לדבר הרמב״ם, הרמב״ם נראה שסותר את עצמו לכאורה, אבל יש יישובים, אבל זו באמת דעתו של הרמב״ם, שאין עניין דווקא בטבילה לשם טהרה, אבל יש עניין שבזמנם שהיו הולכים לנהרות או למקוואות כדי להתרחץ, אז הוא אומר הרמב״ם שזה מאוד חשוב, ולהפך הוא אפילו מתקיף את רבני צרפת שהם לא מודעים בנושא הזה. אבל בתניא רבתי כתוב שנכון שהיום אין לנו את הדין הזה של רגלים, אבל לפחות בראש השנה ביום הכיפורים יש עניין שאדם צריך לטבול. אבל גם ברגלים, מה שמובא בתניא דרבתי, שם זה היה בגלל שעולי רגלים היו נכנסים לעזרה, והיה שם פרה אדומה, והיו בעצם מתקדשים, מתארים, כדי שיוכלו להיכנס, או אולי גם לאכול את הקורבנות שבעצם היו צריכים לאכול, לאכול את אותם דברים שבעצם, אם זה חגיגה, קורבן חגיגה, שלמי חגיגה, אז היו צריכים בעצם להיות בטהרה כדי שיוכלו לאכול. אבל היום, לדבוננו, לצערנו, שאין לנו את זה, אז יש מקום לומר שאולי גם בזה אין לנו עניין. אבל יש פוסקים שסוברים שגם היום בימינו יש עניין להוסיף טהרה, במה שזה נקרא לאכול חולים בטהרה. אמנם אנחנו היום לא אנשים שאוכלים חולים בטהרה, אבל יש עניין גדול של להוסיף טהרה, לקבל את החג, את ראש השנה, יום הכיפורים, עד כדי כך שרב סעדיה גאון כותב ואומר, אדם שטובל ביום הכיפורים חייב לברך אשר קדישנו במצוותיו וציוונו על הטבילה. להלכה, וגם הגאון מבין ככה, להלכה אנחנו ודאי לא פוסקים כך, זה רק מנהג בעלמא, ועל מנהג אנחנו לא מברכים. הרמב״ם כותב ואומר שבכל ארצות טורקיה, תורגמה, ארץ ישראל, הם לא נהגו לברך על מנהג, וידועים דברי הרמב״ם שבכל הדברים שזה רק מנהג בעלמא, אז חבית חבית ולא בריך, זה כמו מנהג, מנהג אנחנו בעצם לא מברכים, למרות שבאמת מחלוקת רבנו תם ורשי בנושא הזה, ולכן אחינו אשכנזים מברכים על מנהג. אם אתם תראו למשל לגבי קריאת ההלל בראש חודש, זה מנהג, אז אחינו אשכנזים מברכים, אנחנו הספרדים לא מברכים, בגלל שאנחנו על מנהג לא נהגנו לברך, אף על פי שיש דברים מסוימים שעל מנהג גם נהגנו לברך. אז כבר מיישבים, הריב"ש כותב ואומר, איך יכול להיות שאנחנו הספרדים מברכים על הדלקת נרות חנוכה בבית הכנסת? בית הכנסת זה לא חובה, זה נר יישובי תור. אז מה פתאום מברכים בבית הכנסת? זה מנהג, מנהג, מה פתאום על מנהג מברכים? או נשים שמדליקות נרות בערב יום כיפור, אז כתוב שזה רק מנהג בעלמא, איך מברכים? אז הריב"ש מתרץ ואומר שמנהג שהוא משום פרסומי ניסה, או לגבי דבר שהוא רק, הוא פועל יוצא של הלכה אחרת, ששם הם מברכים, כמו למשל בשבת. שבת, יש דין, הגמרא אומרת שזה הלכה, וצריך לברך. אז גם יום הכיפורים, זה כאילו תולדה, זה הרי שבת שבתון, אז זה תולדה של שבת, נכון שזה מנהג, אבל מנהג כזה שיש לו אב, ובשבת כן מברכים מצד הדין, אז גם בתולדה כזו שהוא בא על ידי מינה גם מברכים. אז יש תירוצים למה אנחנו באמת מברכים, ואותם דברים שנהגנו לברך אנחנו מברכים.
אבל סתם חלילה לברך ערב כיפור, בוודאי שלא, וגם גדולי רבני ספרד, כולם פסקו נגד רפסד יגאון, שאנחנו לא מברכים, ודאי שלא מברכים בזה. אני רוצה לומר למוריי ורבותיי, באמת נקודה חשובה מאוד, נכון, מצד הדין, מצד ההלכה, אולי אין עניין לטבילה ואין עניין לטבול במקווה, מצד הדין, מצד החובה. יש מנהג יפה וחשוב מאוד, הרי ברגלים, אותו דבר אולי בראש שנה ביום הכיפורים, הגאון הרב בן איש חי, מורינו הרב עובדיה, כולם כותבים, אם לא עד לפחות תשעה קבים. אבל אני רוצה לומר לכם שעצם הטבילה, יש בו עניין. זה מוסיף, נוסך באדם, תארה הקדושה. הגאון שמואל ווזנר, כתוב, הוא מביא, הוא אומר, אדם שטובל, הוא מחזק את כוח הזיכרון שלו, מעניין. הוא בן פורת יוסף נפטר קרוב לגיל 100, לא קעתה עינו, לא היה לו משקפיים, והיה רואה מצוין, וזיכרון שלו היה פנומנלי. אמנם מורנו הרב זה היה מיוחד שמיוחדים, אבל הוא באמת גם כן, הוא כל רז לו הנסלה, והרב, מורנו הרב עובדיה, היה מאוד מחזיק ממנו, הוא היה מאוד, והוא אומר, כתוב יראת השם תורה, עומדת לעד. אם אדם, נושא יראת שמיים מתוך טהרה שהוא טובל, אז עומדת לעד. פעם שאלו את הגאון הרב קניאבסקי, למה כבודו לא טובל? אמר, אני לא טובל? יש לי מקווה בבית, וזה אחד התנאים שלי היה הסטייפלר, שכשבונים לי את הבית ברחוב חזוני מספר זה וזה, אני רוצה שקודם כל יעשו לשם מקווה. זה פלא פלאים, כי הלטאים הם לא היו כל כך בעד הנושא, כלומר לא היו לאותים אחרי טבילה, יותר מקובלים, יותר חסידים, אבל רואים שזה לא כך, וגם החזוניש כותב, חזוניש אומר שיש בזה עניין גדול וחשוב. פעם שמעתי מאחיו של הרב בן ציון אבא שאול, שהוא אמר שהרבה פעמים היה לומד תוספות ולא מבין, מעיין, והרב בן ציון עם הראש המתמטי שלו, הוא היה מעמיק ומעיין, והוא רוצה להבין את התוספות ולא מבין, יש לו קושיה עצומה, לא מבין, לדברי התוספות לא מובנים. היה עוזב את הגמרא, הולך טובל, חוזר ועוד פעם מעיין, ואומר 99% במקרים היה מיד מבין. כלומר רואים כאן שיש עניין של טהרה, אי אפשר, אני חייב לספר למוריי ורבותיי, מעשה, באמת סיפור, אני לא בשיעור הזה יש הרבה מה לדבר, אבל אני רוצה לספר לכם סיפור מעשה נורא והיום. אני הייתי בשנת תשע"ד בניו ג'רזי בארצות הברית, ורב אחד, היינו באיזה בית והיה שם שיעור, רב אחד שלא כל כך הכרתי אותו, הוא אמר לי, אני חייב לספר לך סיפור שבדידי עבה עובדה. אמרתי לו, מה הסיפור? הוא הייתה בחורה שהיא הלכה לים עם איזה כלי שיט, והמות שהיא שחתה איתה, כלומר זה הייתה המשתים מה שנקרא, זה פגע בה בעוצמה באף ושבר לה את עצם האף. אבא שלה היה רופא והוא צריך לעשות ניתוח, אז הוא היה לידה והיא אמרה לו, אבא אל תדאג, יהיה בסדר, אני בטוחה שאני בידיים טובות, משהו כזה. ואבא עזב אותה והלך, יצא החוצה, והרדימו אותה, אבל לא עלינו בר מינן, היא לא קמה מההרדמה הזו, מתה, בחורה בת 16. זה היה שוד ושבר, האבא, האמא היו שבורים רצוצים, וכשהתאוששו קצת, אז החליטו לעשות לכבודה איזה מצווה, איזה דבר שהוא חשוב לקהילה, לתועלת הציבור. אז אמרו, מה צריך לעשות? אמרו, אין פה באזור הזה, זה באזור של דיל, אין מקווה, אז אולי תדאג למקווה. הרופא הוא לא כל כך חרדי, אבל אמר, כן, אם זה משמש את הציבור, אני אתרום, ואני גם מהחברים אתרום כסף כדי לעשות מקווה. הוא תרם ונתן ואסף, אבל יום אחד יושב בקליניקה שלו, ויש שם לקוחות שיושבות בחוץ, ואז הוא מקבל טלפון מאותו גבאי, אותו קבלן שהוא מטפל במקווה,
הוא אומר לו, דוקטור, תשמע, אנחנו חסר לנו עוד כסף כדי לגמור. אתה חייב להזרים כסף כדי שנוכל לסיים את המקווה. הוא אומר, בקול, אני כבר לא מסוגל. אני נתתי כך וכך, ודיברתי עם החברים, ידידים, רופאים, משפחה, ותרמו גם כך וכך. אני יותר לא מסוגל. אם זה לא הולך, אתם לא יכולים לסיים, אז אל תסיימו. תרק את הטלפון, כלומר סיים את השיחה. הוא היה מאוד מאוד עצוב. הייתה אחת ששמעה את השיחה הזו. הדלת הייתה פתוחה והיא צריכה להיכנס אליו. הראת אותו שהוא מאוד עצוב. היא הייתה רפורמית. שאלת דוקטור, למה אתה עצוב? וגם שמעתי שיחה, מה זה מקווה, מה זה עניין? אז הוא סיפר לה שהיה לה בת 16, וכך וכך, הוא אומר, אני שמעתי, קראתי בעיתונות. זה הבת שלך, אני מצטערת וכל, מה זה מקווה? אז הוא סיפר לה עד משהו, כמה שהוא ידע, ואמר לה שחסר עוד כך וכך כסף, ואני לא יכול. אמר, אתה יכול להראות את המקווה? אז הוא אמר לה, כן, סגר את הקליניקה, והלך איתה למקווה, והראה לה את המקום, והראה לה את זה, וזה כבר 70-80% זה גמור. אז היא אמרה לה, כמה צריך? 500,000? אני משלמת. אני, תעשו את זה, תגמרו, אני נותנת את זה. בסדר. הוא מאוד שמח, והוא טלפן, וסיימו. יום אחד, אותו רב אומר שאשתו של הרופא הזה, הוא מתקשרת לרב, אומרת, אתה חייב לבוא דחוף. מה קרה? אתה חייב לבוא. הוא בא, והוא רואה את האמא בוכה, ורואה את האישה מבוגרת, אותה אחת שתרמה את הכסף. בואי, תספרי לרב שלנו. אז היא אומרת שאתמול בערב, מספרת שאתמול בערב באה בחורה, אני לא מכיר אותה, ועכשיו יראו לי את האלבום, זה בדיוק זאת, הוא מצביע, היא שומע הרבה תמונות, אבל מצביע, זאת שבאה אליי בחלום, והיא אמרה, אני מודה לך, כשאתמול בערב נפתח המקווה, והתחילו לבוא לטבול, העלו אותי בדרגות רמות מאוד, ואני מאוד מאוד מודה לך, אבל, כדי שתדעי שזה לא סתם חלום, ההורים שלי קנו ליום ההולדת שלי, שזה היה צריך להיות עוד כמה ימים, טבעת יהלום בצבע כחול, שזה הרבה כסף. ואף אחד לא ידע מזה, אף אחד לא ידע, זה היה הפתעה בשבילי, לכי תגידי לאימא שלי, תיקח את הטבעת ותנעד את זה. ואני נותן לה את זה מתנה בשבילה, וזה אות שהסיפור הוא אמיתי. ובאמת כך היה, וזה היה נכון מאוד, שקנו לטבעת, ואני בכוונה אומר את כל פרטי הנושא, וראו עד כמה זה נכון. אני הייתי השנה, בניו ג'רזי, מקום אחר, ועשו מקווה משהו שלא רואים בעולם. מקווה מאוד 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 מפואר, וזה גם כן בחלק האחר של מקום אחר. בדיל זה עיר קיץ שכל הסורים מגיעים לשם, והיו שם אולי 500 איש ביום חנוכת פתיחת המקווה, וביקשו ממני לדבר. אז אני סיפרתי את הסיפור הזה, ואמרתי, עד היום אני לא יודע איך קוראים לרב, אני לא יודע איך קוראים לדוקטור, אני לא יודע בדיוק איזה שם זה היה, אבל זה סיפור שמעתי בשנת תשע"ד. ואנשים אמרו לי, לא שמענו את הסיפור הזה, היו חלק שאמרו, כן שמענו. ביום ראשון בבוקר מגיעה אישה מכובדת מאוד, מרוקאית, והיא אומרת, אישה אלגנטית מאוד, אומרת, שמעתי שאתה סיפרת את הסיפור, ואתה אמרת שאתה לא יודע מי זה ומה זה, ואם זה נכון, אבל שמעת את זה מרב. אתה רואה את הטבעת הזאת? היא ראתה לי טבעת יהלום צבע כחול, זו הבת שלי, ואני ממשפחה כזאת, ובעלי אשכנזי רופא, ואני מרוקאית שבאתי זה בצפון אמריקה, היא הייתה בטורנטו, והוא אומר את זה, אתה יכול לספר את זה, אתה יכול להגיד שזה אמת ויציב ונכון, אחר כך הכרתי את הרב שסיפר, ואני באמת הכרתי אותו מקרוב. מוריי ורבותיי, זה אומנם טבילה מסוג אחר, וזה מדובר לגבי טבילת נשים, עם כל הזכויות שיש בדבר הזה.
אבל זה מעשה שאני מספר לכם בצורה חזותית, שראיתי את ההורים, הכרתי את הרב, והסיפור הוא סיפור מדהים, זה נורא והיום. כבר רואים שבאמת נושא של מקווה, טהרה בישראל, זה דבר של קשה מאוד להבין אותו, זה דבר, משהו שזה בעצם מטאפיזי. אנחנו טהרה לא מבינים, כל דיני טהרה, זאת חוקת הפרה, זאת חוקת התורה, מה שרבותינו מדברים, אנחנו לא מבינים, אבל זה סוד ויסוד בעם ישראל. ולכן, אם אדם יכול, אפילו פעם בשבוע, פעם בחודש, מדי פעם בפעם, זה מוסיף קדושה, טהרה, ונוסך באדם רוחניות אחרת, וזה חשוב מאוד, כי הרבה פעמים חושבים, זה לא בשבילנו, אבל אם ניתן ואפשר, זה באמת חשוב מאוד, וגם דרך אגב, אומרים דרך רמז, 40 יום יש באלול, 40 כפול 24 שעות, זה 960, זה בדיוק שיעור המקווה, מקווה זה 40 שיער, ויש 24 לוגים בכל שיער, כי אם תראו, אסקלב גודו, זה נוסחה שעושים את החשבון, אז יש בכל שיער 24 לוגים, 24 כפול 40, זה 960 לוגים, אז בימי חודש אדר, בחודש אלול, יש לנו בדיוק את, את הימים, וביחד עם השעות, שזה בעצם, זה עניין של טהרה וקדושה, ולכן יש בזה רמז, מי שיוכל בעזרת השם, ללכת למקווה, זה במיוחד לפני ראש שנה ויום הכיפורים, טובה לברכה. מוריי ורבותיי, אני רוצה לדבר על נקודה חשובה מאוד הלכתית, ויש בזה השלכות הלכתיות נוספות, לכן אני בחרתי 2-3 גרגירים לדבר. תקיעת שופר, זה מצד עשה דאורייתא, בין אם זה בית המקדש קיים, בין בית המקדש לא קיים, זה לא קשור לשמיטה ויובלות, שמיטין ויובלות, ואנחנו חייבים לקיים את המצווה הזאת בהידור. ויש המון המון טעמים, מה בדיוק צריך לכוון בנושא של תקיעת שופר. הרב סעדיה גאון כותב, הרמב״ם כותב, גדולי הרבנים אחרים כותבים, יש מהר"ל, יש לו רעיון נפלא מאוד כל הנושא הזה של תקיעת שופר. אבל החקירה בדברי הראשונים, המצווה היא, לשמוע כל שופר או לתקוע שופר. למעשה זה מחלוקת ראשונים. רבנו תם אומר שצריכים לברך אשר קצמת וציוונו לתקוע בשופר. הראש מביא את בהג ומביא אחרים ואומר לא, המצווה היא לשמוע כל שופר. מה נפקא מינה? מה זה משנה אם זה לשמוע או לתקוע? הרמב״ם בפאר הדור בתשובותיו הוא כותב ואומר, יש הבדל, ודאי שיש הבדל. כי הוא כותב, בשמיטין ויובלות, מצווה לתקוע בשופר. בהלכות שופר, בראש השנה, אומר הרמב״ם, מצווה לשמוע כל שופר. למה הרמב״ם משנה? הרמב״ם מילותיו מדודות, והוא כותב מילה אחת, אין מילה, זה הכל מי זהב, ודבור דיבור על אופניו. והרב המגיד אומר את מה שאני אומר. הרמב״ם אומר, כל מילה של הרמב״ם זה בסלע, וצריך לדקדק בו כפי יכולתך, כי זה לא סתם נכתב. זה לשונו הזהב של הרמב״ם. אז פה אומר מצווה לתקוע, ופה אומר מצווה לשמוע. אז היינו אומרים, מה זה משנה? זה אותו דבר. אבל הרמב״ם בעצמו בא ומסביר לנו בפאר הדור, מה ההבדל בין תקיעת שופר, זה בשמיטין ויובלות, ומה ההבדל לבין מצוות לשמוע כל שופר, שזה בראש השנה. אומר הרמב״ם, אם אני אומר מצווה לתקוע, אז חייב כל אחד ואחד לתקוע, או בדין תוקע בשביל הציבור. זאת אומרת, יש, אנחנו מסמיכים בדין, והבדין ממנה אדם, שהוא יהיה שלוחו של בדין, והבדין כאילו הוא בעצם תוקע להוציא את כולם מדחוב, אבל כל אחד צריך לתקוע, חייב לתקוע. אבל אם אני אומר שמצווה לשמוע, אדם לא חייב לתקוע. אנחנו שומעים תקיעת שופר, ובזה אנחנו בעצם יוצאים מדי חובה, זהו בעצם למעשה הדין שצריך להיות, ובזה אנחנו יוצאים מדי חובה. ומה הסבר בזה? כותב מהר"ם אל שקר, אחד מגדולי הראשונים, הוא כותב אומר, לגבי דין של ראש השנה, זה בא להרטיט את הלב, שמיעת כל שופר, יתקע שופר בעיר, והעם לא יחרדו,
זה חרדת קודש, זה בא קצת לעורר את הלבבות, כמו שהרמב"ם אומר, רמז יש בו, אורו ישנים משנתכם וכו' וכו', אז יש רמז ויש עניין וכל שופר, אז אם ככה זה באמת מצווה לשמוע כל שופר, זה לכן אנחנו שומעים, אבל מה שאין כבשמיטי ויהודו זה פרסומת, לתקוע כדי לפרסם שהנה העבדים משתחררים, אחוזות חוזרות לבעליהם, וזה שנת שבתון וכו' וכו' לגבי שביתה. אז זה משהו אחר, לכן זה בתקיעה וזה בשמיעה. לכאורה כשאנחנו מסתכלים בהלכה ומתבוננים בהלכות מסוימות, אז רואים שאולי פעם זה מצווה לשמוע ופעם זה מצווה לתקוע אולי. כי למשל, המשנה אומרת, אדם שתוקע, מכניס את ראשו בתוך הבור, והוא תוקע בתוך הבור, הועיל והבור יש בו הד, לא שומעים את כל השופר בצורתו ובצורה האותנטית של הכל, ולכן לא יוצאים מדי חובה. אלה שעומדים בחוץ לא שומעים, ואלה שבתוך הבור לא שומעים, כי זה כל הברה, זה כל הד, אז בעצם לא יוצאים מדי חובה. רואים שגם זה שתקע לא יצא מדי חובה, לכאורה למה לא יצא מדי חובה? אם אתה אומר שמצווה לתקוע כל שופר, אז צריך לתקוע, הוא תקע. מכאן שמצווה לשמוע, ולשמוע הוא לא שמע, הוא באמת לא שמע. אבל, ולכן גם הרמב"ם כותב, שאם אדם גזל שופר ותקע בו, אנחנו יודעים בכל המצוות, בכל העניינים, אדם שגזל, הוא לא יכול לברך. יש שאלה אם הוא יצא ידי חובה. המנחת חינוך דן, אדם שעושה מצווה בא בעבירה. אז העבירה היא עבירה, נכון, יש עבירה. אבל יוצאים ידי חובה של מצווה, יצא ידי חובה, נניח לא עלינו, בר מינן, חוץ מקוד הציבור, אדם שהוא סטה מן הדרך, והלך בדרכים נלוזות, ויש לו בן ממזר, אשת איש, או אחד מהקרובות, האם בסדר, הוא נגיד עליו את כל מה שאפשר להגיד, אבל הוא קיים מצוות פרייה ורבייה, יש לו בן, בת, האם הוא קיים מצוות פרייה ורבייה, או למה שגם המצווה היא לא מצווה, אז הוא מביא מחלוקת בבלי וירושלמי, זה לגבי מצווה שאדם עושה, אבל בא בעבירה אם הוא קיים את המצווה, אבל, האם מברכים? ודאי שלא מברכים. הגמרא אומרת במסכת פרק הגוזל, אדם שגזל שאה של חיטים, תחנה, לשה, הפאה, והפריש מנחלה כיצד מברך, אין זה מברך אלא מנעץ שנאמר פוצע ברך נעץ השם. ברכה ודאי לא, אי אפשר לברך. אדם גזל עצים וסיכך את סוכתו. יש שאלה אם הוא יוצא ידי חובה או לא יוצא ידי חובה, אבל האם אפשר לברך לשם בסוכה? אומר המשנה ברורה, ודאי שלא. אי אפשר לצא ידי חובה, איך אפשר לצא ידי חובה? וכן וכן כל מה שבעצם אנחנו מכירים, כל מה שאנחנו מכירים, אדם ייקח ארבעת המינים, אפילו בתוך ימי חול המועד, כי תגידו לי, יום הראשון זה בגלל שזה לכם, אז הגזל זה לא לכם, זה בגלל בעיה של לכם. אני אומר אפילו בכל המועד, אדם גזל ורוצה לצאת לחובה, יכול לצאת, יכול לברך? ודאי שלא יכול לברך. אז זה ברור שזה לא ניתן. אז כתוב, הרמב"ם אומר, אדם שגזל שופר ותקע, הוא יוצא ידי חובה. ואם הוא ברך ברכתו לא לבטלה, יוצא ידי חובה. לכאורה מה נגיד? בגלל ששם המצווה לשמוע, הרמב"ם לשיטתו, שבראש השנה זה מצווה לשמוע, אז אם זה מצווה לשמוע, קול לא נגזל. מה אדם שומע? קול. אם הייתי אומר שמצווה לתקוע, למשל נפקא מינה לגבי שמיטין ויובלות, אז אם הוא גזל ותקע, הואיל ומצווה זה בתקיעה, אז השופר הזה הוא פסול. אז אי אפשר לתקוע, ואז אדם התקיעה שלו לא תקיעה ולא יוצא. כי המצווה זה מעשה, התקיעה. אבל אם אני אומר את זה מצווה לשמוע, אז אם זה לשמוע, הקול לא נגזל. לא שייך להגיד גזל בקול, קול זה לא נגזל. זה לא דבר שיש בו מהות, זה לא דבר מוצק. לא שייך להגיד שזה גזול. אבל מצד שני אנחנו רואים, יש רבי יונתן מלוניל. זה יצא לא מזמן כתב יד של רבי יונתן מלוניל. הוא אומר, כתוב חירש, שוטה וקטן, שתקעו, אז לא יוצאים מדי חובה. אומר רבי יונתן מלוניל, כשמדברים על חירש, זה דומיה דשוטה, שלא שומע ולא מדבר.
אבל מה ידין אם הוא לא שומע אבל הוא מדבר? הוא לא שומע אבל יודע לתקוע, אבל הוא מדבר. כלומר, הוא לא עד כדי כך שומע כחירש, חירש שאמרו לא שומע ולא מדבר. כי אדם שלא שומע ולא מדבר, דינו כשוטה, כי הוא לא מתמצא ולא מצוי בין אנשים ולא מבין, אין לו קומוניקציה עם אנשים, אין לו תקשורת, הוא לא שומע ולא מבין, ולכן דעתו משובשת. אבל אדם שהוא מדבר, אז יש לו יחס, הוא מדבר ועושה את כל מה שהוא עושה בצורה כזאת או אחרת, אז אפילו אם הוא לא שומע, אז אין דינו לא כשוטה. אז אומר רבי יונתן מלוניל, שאחד כזה, אם הוא תוקע בשופע ואנחנו שמענו אותו, יצאנו ידי חובה. לכאורה, אם הוא לא שומע, אתה אומר שהמצווה בשמיעה, אז הוא פטור. הוא לא יכול לצאת, אז איך הוא מוציא? אם הוא לא שומע, הוא לא יוצא. אם הוא לא יוצא, איך הוא מוציא? רואים מכאן שהוא מבין שהמצווה בתקיעה, ואם הוא תקע, זה בסדר. אבל הלכה היא לא ככה. הלכה, הרמה, כותב ואומר, אדם שלא שומע, והוא תוקע, להלכה אנחנו פוסקים, אדם שלא שומע והוא באמת תוקע, להלכה לא יוצאים את החובה. כי אנחנו, לדידן, אנחנו פוסקים כדת הראש, אנחנו פוסקים כדת הרמב״ם, זה תרם מגוטלת, זה שני עמודי הוראה, ואנחנו מבינים בדעתם שהמצווה זה לשמוע כל שופר. אם זה לשמוע, אז אדם שלא שומע לא יוצא את החובה. הוא לא יכול לצאת את החובה. השאלה שלי הייתה לכאורה ברשותכם, מה נענה, איך יענה רבי יהודה מלוניל על המשנה? זה משנה חירש, שוטה וקטן. בסדר, אתה אומר, זה חירש שלא שומע ולא מדבר. אבל אם הוא שומע, אם הוא לא שומע ותוקע, יוצא ידי חובה. מה יענה על מה שכתוב אדם שתקע בתוך הבור? טוב, אדם תקע בתוך הבור לא יצא, כי הוא לא שמע קול שופר, זה קול הד. אז לפי דעתך, אתה רבי יונתן מלוניל, שזה לא קשור לשמיעה, זה קשור לתקיעה, לכן אותו חירש, גם אם הוא לא שומע, הוא יכול להוציא את החובה, כי זה התקיעה העיקר, איך הוא יסביר את תוקע בתוך בור, למה לא יצא את החובה? צריכים לעניות דעתי להסביר ולומר, שגם לדעת רבי יונתן מלוניל, מתי הוא אומר שיוצאים ידי חובה, כשהקול של השופר הוא קול חובה, שופר, רק הוא לא שומע, אבל מי שיכול לשמוע, מי שמסוגל לשמוע, הוא שומע קול שופר, כי הקול עצמו אין בו חסר, החסר הוא באנשים, באדם, באותו תוקע עצמו, אבל מה שאין כן, כשאדם תוקע בתוך הבור, גם הקול הוא לא קול, החיסרון הוא מצד הקול שופר, אין בו קול, כי קול, נכון שהמצווה בתקיעה, אבל צריכה להיות תקיעה, שיש בה קול שופר, אבל אם אין פה תקיעה שיש בה קול, אז זה רק עברה באלמה, אז ודאי לא יצא דחובה. לפי זה מובנים, מובן עוד דבר. החזון איש, אותו דבר הגאון רבי יהודה, רבי יהודה צדקה, עליו השלום בספרו, כל יהודה מקשה, יש מרם בן חביב שהקשה את השאלה הזאת, ועוד אחרונים, ועוד הרבה אחרונים שדנו, אשר החזון איש, יש את הגאון הרב צבי פסח פרנק שהוא מקשה. אם אתה אומר שהמצווה הוא לשמוע, אז למה אם אדם שמע מאישה, מגוי, מחרש שוטה וקטן, למה לא יצא דחובה? אם זה מצווה בי לשמוע, אני שמעתי, למה לא יצא? זה לא קושיה. ובאמת מרם בן חביב הוא מאוד מפלפל בזה, אבל התירוץ הוא פשוט כמו שאמרנו עכשיו, וזה דעתו של החזון איש עליו השלום. זה מחזק את מה שאמרנו. חזון איש אומר, נכון, המצווה בשמיעה. המצווה בשמיעה, אבל צריך להיות שמיעה של מצווה. מה זה שמיעה של מצווה? שופר. תתארו לעצמכם שאדם ייקח איזה כלי אחר שזה לא שופר, וישמיע כל שופר בדיוק. זה לא מצווה. זה כל, אבל זה לא שופר, זה לא כל מצווה. צריך להיות כל של שופר שהוא בעצם אדם שבעל חיוב, אז זה מצווה. השופר שלא סדוק, זה מצווה. אדם שהוא מחויב, זה מצווה. אבל אם אתה שומע מאישה או מחרש, או טבע קטן, או מגוי וכו' וכו', שמעת כל שופר, אבל לא כל מצווה של שופר. לכן בוודאי לא יצאים בזה ידי חובה. אז זה, לפי זה אנחנו בהחלט יכולים באמת לתרץ וליישב את הקושיות. בכל אופן, המצווה וההלכה היא
שאנחנו צריכים לשמוע כל שופר. נשים חייבות מצד הדין פתורות, אבל מצד המנהג נהגו לבוא ולשמוע כל שופר. למה באמת מצד הדין לא חובה? זה מצד עשה שהזמן גרמה. כל דבר שהזמן גרמה ונשים פתורות, אז ממילא לא מוציאות ידי חובה ולא חייבות, אבל נהגו בגלילות ישראל שנשים באות לשמוע כל שופר. האמת שלא צריכים להכביד עליהם, מספיק 30 קולות. השאלה היא כזאת, אישה שנהגה ימים ימימה, מאז ימי קדם, הייתה מגיעה לבית הכנסת לשמוע כל שופר. השנה בשעה טובה ביום ראש השנה היא ילדה, יום לפני ראש השנה, והיא לא יכולה לצאת, לא יכולה לשמוע כל שופר. נניח שקשה להביא אדם אליה, או כל מיני מצבים שאין לנו בשבילה תוקע שיבוא ויתקע בשבילה. השאלה אם צריכה לעשות אתרה נדרים או לא. אז כאן אני מבקש להסביר דבר אחד. יש מרן בסימן ראש י' ד' ביורי דעה. מרן אומר, אדם שנהג לצום כל 10 ימי תשובה. וגם ימים אחרים, אבל אני לוקח רק 10 ימי תשובה. בהב, שני, חמישי ושני וכו' וכו'. וככה נהג שנים שנים. והנה, ברוך השם, בשעה טובה, נולד לו בן והוא אבי הבן. בעשרת ימי תשובה, אחד מהימים יש לו ברית, ברית של הבן שלו. והוא אבי הבן, לא צם. האם צריך לעשות התרה או לא לצריך לעשות? מרן אומר, לא צריך לעשות התרה. זה מקום אחד, מרן כותב היום בסימן תף קוף סמכת, לא צריך לעשות התרה. מרן בסימן רש י' ד' כותב ואומר, את אותה הלכה, את אותו דין, שאם אדם היה נוהג לצום בכל ימי, ימות עשרת ימי תשובה, זה לא ממש כל ימי עשרת תשובה, כי יש יומיים שלוש שנה לא צמים, יום כיפור בלאו הכי צמים, יש שבת באמצע לא צמים, זה נותר מספר ימים שיש יהודים שרידים אשר קרא אותם השם, וחסידי מעשה, שבאמת הם נוהגים לצום כל עשרת ימי תשובה, ועכשיו הוא לא יכול לצום. בגלל כל סיבה לא יכול לצום. האם צריך לעשות התרה או לא? אומר מרן, צריך לעשות התרה. אז לכאורה, זה מרן סותר את עצמו. מסימן תף קוף סמכת, וסימן רשות ד' באור החיים. מרן כותב ואומר, שלא צריך לעשות התרה. ביורי דעה, בהלכות נדרים, מרן כותב ואומר, כן צריך לעשות התרה. צריך לעשות התרה. השח מתרץ ואומר, פשוט. אומר, מרן, בסימת תו קוף סמכת, מדבר על שהוא אבי הבן. אבי הבן, אין לו צום, אסור לו לצום. אז עשרת ימי תשובה, יש ימים שהוא נהג לצום, כשחייבים לצום. אז כל יום, כמו בשבת, אם אדם לא צם בשבת, האם צריך לעשות התרה? שבת לא צמים. אז גם אותו דבר, אבי הבן לא צם. אז אם הוא לא צם, הוא לא צריך לעשות התרה. זה יום שהוא פטור, הוא קיבל על עצמו, ימים שיש עליהם חובת צום, אבל ימים שאין בהם חובת צום, אז לא צריך לעשות התרה. אבל מה שאין כן, בסימן רש"י ד', מרן אומר, אדם שהוא חולה, אם אדם הוא חולה, אז אדם לא יעלה על דעתו שבמקרה כזה לא יצום. כי הימים ראויים לצום. מצד הימים, רק האדם לא ראוי, ולא היה על דעתו, לא יתנה בדבר כזה, לכן צריך לעשות התרת נדרים. זה תשובה של הגאון שפתי כהן. זה השח. בא הגאון נודע ביהודה בדגול מרבבה, ועומד תירוץ אחר. אומר לא, התירוץ הוא פשוט. תלוי אם זה חד פעמי, אבל אחרי שחולף עובר האונס, אז יכול לחזור לשגרה ושנים הבאות ויכול לצום, אז לא צריך לעשות אותה. אבל אם זה לצמיתות, אדם הגיע ברוך השם לגיל גבורות, כבר זקן וסב, וקשה לו וחלש, ואומר עד כאן תחום שבת, אני ברוך השם במשך כל ימי שני, שנותיי הצעירים, כן צמתי, עכשיו קשה, זה לא חובה, זה רק חסידות, מהיום והלאה, השם יאריך ימיו טוב, אני לא רוצה לצום. אם כן כזה צריך לעשות התרה, כי אתה רוצה להפסיק טוטלית, אתה לא רוצה לצום יותר בעשרת ימי תשובה, לכן צריך לעשות התרת נדרים. בין שני התירוצים, אבל מה שאין כן ברית מילה, זה חד פעמי, קרה שיש ברית מילה ועשיתי מתשובה, אבל בעזרת השם שנה הבאה, אז הוא יצום.
לפי התירוצים האלה יהיה נפקה מינה לגבי אישה שהיא ילדה, והיא לא יכולה לבוא לבית הכנסת לשמוע קול שופר. אז יהיה תלוי בזה. אם זה לפי השח, הוא יבוא לא העלתה על דאטה, הימים ראויים. רק היא לא העלתה על דאטה שהיא תלד, לא תלד, לא יכולה לכוון את הלידה בדיוק באיזה ימים, באיזה שבוע. לכן במקרה כזה היא צריכה לעשות אתר הנדרים. גם אם זה חד פעמי, צריך לעשות אתר הנדרים. אבל לפי הדגול מרובבה, הואיל והאישה הזאת, בעזרת השם, בשנים הבאות, היא כן תתחזק וכן תצור, אז עכשיו, השנה הזאת, חד פעמית, היא לא צמה. את לא צריכה לעשות את הנדרים. הגאון הרב בן איש חי, פוסק כמו השח, אומר, אישה שהיא אחרי לידה, או בגלל כל סיבה, נבצר ממנה מלהגיע לבית הכנסת לשמוע, אפילו שזה חד פעמי, שנה אחת, צריכה לעשות את הנדרים. מרן הרב עובדיה יוסף עושה כדת הדגול מרובבה. אומר לו, אם זה חד פעמי לא צריך לעשות את הנדרים. לכאורה, לפני שנים, בעניותי, חשבתי להקשות על הגאון בן איש חי, הרב בן איש חי. סתירה מינו ב... אנחנו יודעים, ככה אומרים וככה זה מקובל וזה נראה, שספר תורה לשמה, כתב אותו הגאון הרב בן איש חי, לפי כל הסימנים, כתב אותו הרב בן איש חי. הוא כותב בתורה לשמה שאם אישה נוהגת שבעה ימים ושבעה ימים, ספירה של ימי טהרה, יש לה שבעה ימים ראשונים, עושה הפסק טהרה, שבעה ימים האחרונים ודאי צריכים, זה מצד הדין צריכים, אבל יש כאלה שנהגו שבעה ימים גם לפני זה, אפילו שהיא פסקה מלראות אחרי ארבעה חמישה ימים, ספרו שבעה ימים, בבגדד נהגו שבעה ימים, ויש כאלה שנהגו שישה ימים. הרמה אומר חמישה ימים ומרן אומר ארבעה ימים אם אישה באמת נקייה. אבל בבגדד אומר רב בן איש חי נהגו שישה או שבעה ימים. ועכשיו אם היא תספור שישה או שבעה ושבעה או שישה ושבעה, אז יוצא שזה ערב שבת וחמיה נמצא ומוזמנים עוד אחרים וזה לא נעים. ולא יוכל ללכת למקווה. אז אם היא תספור יום אחד פחות, במקום שבעה ימים שישה ימים, או במקום שישה ימים חמישה ימים, אז יהיה בליל שישי, ליל שישי יום חמישי תלך תטבול חזק וברוך. אז בשבת היא בבית, בליל שבת היא בבית. אומר רבי נשחה במקרה כזה לא צריך לעשות אתר הנדרים. זה חד פעמי, זה לא נורא ולא צריך לעשות אתר הנדרים. אז לכאורה הוא סותר את עצמו. פה רבי נשחה בהלכות ראש השנה כותב ואומר שאישה שהיא לא מסוגלת להגיע לבית הכנסת, אפילו שזה חד פעמי אחרי לידה, אתה אומר שצריכה לעשות אתר הנדרים. כלומר כבודת השח. אז למה באמת כשאישה צריכה ללכת ולטבול וחד פעמי היא רוצה לעשות במקום שבעה ימים שישה ימים או במקום שישה ימים חמישה ימים, אתה אומר לא צריכה לעשות אתר הנדרים. זה לכאורה קשה, אבל לעניות דעתי זה בכלל לא קשה, אין פה שום קושי. כשאתה מדבר על אישה שלא שומעת קול שופר, אז היא מפסידה את המצווה לגמרי, טוטלית. היא לא מסוגלת לקיים את המצווה, זה לא עושה את המצווה. היא הייתה צריכה לבוא לבית הכנסת, אבל היא לא מגיעה. אם היא לא מגיעה, אז היא לא שומעת. אם לא שומעת, לא מקיימת המצווה בכלל. אין פה חצי מצווה או רבע מצווה. אין מצווה. אבל אישה, גם אם היא סופרת חמישה ימים זה חומרה. גם חמישה ימים זה חומרה. גם ארבעה ימים זה חומרה. כי היום בימינו, כל מה שהאישה סופרת ארבעה ימים או חמישה ימים, וכל שכן שישה ושבעה ימים, זה הכל חומרה, כי אנחנו לא יודעים מתי זה ימי זיווה, מתי זה ימי נידה, אני לא אכנס בזה, לכן זה הכל חומרה, כל היום הכל מחמיר, אז גם ארבעה ימים מה שהיא עושה זה חומרה, אז עדיין החומרה בידה, עדיין המנהג לא ביטלה את המנהג שלה. נכון שהייתה נוהגת שבעה ימים, אבל לא חובה בשבעה ימים, וגם אם באמת היא נהגה יותר מה שחוב, אבל עדיין מה שהיא עושה זה עדיין מקיימת את המנהג כחומרה, עדיין החומרה בידה, אם לא במאת אחוזים, ב-70 אחוזים, 80 אחוזים, 6 ימים, 5 ימים, עדיין המנהג הוא מנהג. לכן לעניות דתי אין שם חובת חיוב לעשות אתר הנדרים. אחרת, דברי באמת הרב בן איש חי עליו השלום, הם סותרים את עצמם. לגבי התענית, גם הגאון מבין וגם אחד היה חברו של התענית, טוב לקבל חיוב גידופים מאשר התענית. בתום מדברת, בשעה לפגישה יש שם אחד מבית אל, הוא כותב שאם בן תחן
הוא צם ממעד מלכת שמיים. אבל אנחנו דיברנו על תענית, אני לא הבנתי. התענית של התענית. אנחנו לא דיברנו על תענית, הרב. אנחנו לא דיברנו. אתה רוצה שתדבר על תענית? אני עכשיו אדבר על תענית. אני עושה את מצוותו של רב יצחק שלנו. מוריי ורבותיי, מהי הדין? שאלה מאוד מאוד מעניינת. שמע לך מצחק. מהי הדין אם אדם חולה, חלוש, מבוגר, זקן, ובא רופא ואומר, תשמע, אתה לא יכול לצום תענית, צום גדליה, וגם יום כיפור. תבחר, או צום גדליה, או תענית יום כיפור. אם תצום עכשיו בג' בתשרי, זה עניין של שבוע, אתה צריך לצום עוד פעם תענית יום כיפור, אתה לא יכול. השאלה, מוריי ורבותיי, מה עליו לבחור? אפשר להגיד, לכאורה, אפשר להגיד, עכשיו המצווה באה לידך, עכשיו זה ג' בתשרי, אל תעשה חשבונות. ואם אחר כך אתה אנוס, אז אנוס אחמנה פטרי, יום כיפור אנוס אחמנה פטרי, פטרי. אז אתה לא צריך לעשות חשבון. או נאמר לא, יש כאן חשבון פשוט, כאן זה דרבנן דברי קבלה, פה זה דברי דאורייתא, זה דבר דאורייתא, תענית דאורייתא. אז היום תעבור, וזה נדחה, תענית צום גדל נדחה, תקיים מצווה דאורייתא, תענית דאורייתא. באמת הדברים נשגבו ממני, ואני אקדים הקדמה, ואני קצת, אני תרשו לי טיפה להאריך בנושא הזה, כי זה מאוד חשוב. הגאון הרדב"ז בתשובותיו, הוא הביא מעשה באדם אחד, יהודי שהוא בבית סוהר. הוא מתחנן לשר בית הסוהר, תן לי להתפלל במניין. תן לי להתפלל במניין, אני כבר פה ימים וחודשים, להתפלל יחיד, תן לי להתפלל באיש בית כנסת קרבת מקום, יכולים לבוא שוטרים, איך שתרצו, אבל תנו לי ללכת לבית כנסת. שר הבית זוהר אומר, לא, אי אפשר, אבל אני אתן לך יום אחד בשנה. תבחר לך איזה יום שאתה רוצה ותלך לבית כנסת. שאלו אחד החכמים, כך אומר רדב"ז, והוא אמר להם, תבחר או יום כיפור או יום פורים. יום כיפור זה יום של מחילה וסליחה, יום סילודין או יום כיפור, או יום פורים, קריאת מגילה, זה עניין של פרסומי ניסה. הרדב"ז, סליחה, הרדב"ז, שנייה אחת, הרדב"ז חולק עליו. הרדב"ז אומר לו, אין מעבירים על המצוות, מצווה בא לידך אל תחמיצנה, נותן לך יום אחד, מחר. תלך מחר. ויכול להיות באמת שאין פה שום בעיה, בגלל שכמו שאומרים פה, יכול להיות חס ושלום, מי מבטיח ביטוח חיים? מי אומר שאז יוכל? היום אתה יכול, שם המת לא אמרינן, שם הימות חשינן. אז לכן תעשה היום. לכאורה, לפי דבר הרדב"ז היה מקום לומר, שזה גם פה ביחס אלינו, עכשיו יש לך צום גדליה, תצום צום גדליה. ככה יש כאלה שרצו לומר. ובאמת, מי אני, מה חיי, מדובר באדם גדול, ענק שבענקים, הגאון משה לוי, ואחד מהירחונים של אור תורה בשנת תפשין סמך זין, הוא כותב ואומר ככה, שיצור מיום צום גדליה. אבל זה לא עניינו ללכת ולחשוב, לחשבן, ביום כיפור. יאכל ביום כיפור, כי הוא אנוס, אם הוא אנוס, אנוס. אבל היום הגיע לפניו מצווה, מצווה בביתך אל תחמיצנה. כך הוא פוסק הלכה. מצד שני, יש לנו את החכם צבי. החכם צבי מביא ראיה לכאן ולכאן. כתוב בגמרא במסכת מנחות דף ממתת, אדם, ציבור שאין לו מספיק קורבנות להקריב, יש לו בהמה אחת, הוא יכול להביא את זה למוספים, או למחורת לתמידין, כבש, הוא יכול להביא את זה לתמיד של שחר. מה הוא עדיף? היום, או למחר תמידין? תמידין זה יותר חשוב, תמידין כסדרן, תמידין יש בזה עניין, הגמרא אומרת שהזדעזע ארץ ישראל וכו' וכו'. הגמרא
לא פושטת. אומר החמצבי, אם זה כמו הרדבז, מה הגמרא מסופקת? ודאי עכשיו, אני צריך מוסף, תעשה עכשיו. מפה ראיה שצריכים לחשוב אולי משהו יותר חשוב. יש כאלה שבאמת רצו לדחות את הראיה הזו. רצו לומר, אתה מביא ראיה מציבור על יחיד, זה לא אותו דבר. ציבור, לא חושב שחס שלום כולם ייפטרו, ציבור יכול מחר. אבל כאן זה יחיד. יחיד אנחנו חוששים, ולא רק זה. סך הכל, באמת, הימים, סך הכל זה מחר, מחר חוששים, המגן אברהם כותב ואומר, שלזמן מועד לא חוששים, אדם בריא בחזקת חיים יישאר בחיים. לכן אין לנו ראיה מוכחת בדבר הזה. להפך, תרומת הדשן כותב ואומר, אם אדם יכול לברך ברכת הלבנה ביום חול, אבל עדיף, אם הזמן מרשה, לברך במוצאי שבת ברכת לבנה, כי הוא מבוסם. אבל מה אתה עושה חשבון מבוסם, לא מבוסם, עם בגדי שבת? אבל עכשיו יש לך מצווה, תקיים את המצווה. זאת אומרת, זה שאומר לו, אם אין חשש של חורף וכו' וכו', ואין חשש שיעבור הזמן, אתה תחכה ותעשה את ההידור, את המצווה בהידור. אתה יכול לעשות את ההידור במצווה. ולא רק זה. כתוב במסכת מועד קטן, יש שם שתי פסוקים סותרים. פעם אחת כתוב, רשי, אני קורא את רשי כדי לקצר. רשי אומר, אם יש איזה מצווה בידך, אם אתה יכול לקיים את זה על ידי האחרים, המצווה הזאת יכולה לעשות על ידי האחרים, אתה תבחר, תעשה את המצווה המובחרת. אבל אם אין מצווה שיכול אחר לעשות, יש לך מצווה, אל תבחר בין המצווה הזאת למצווה הזאת. איזה מצווה שבא לידך, תעשה. אז לכאורה, גם מדברי רשי, רואים שאם יש מצווה, אז עליך באמת לקיים את המצווה. אם אתה לבד, אתה לא יכול לעשות את זה על ידי אחרים. כמו פה למשל לגבי צום, אי אפשר לעשות על ידי אחרים. אז לפי דברי רשי, זה רשי, אז משמע שבאמת היה צריך לעשות את המצווה. אם זה צום גדליה, צום גדליה, אל תעשה חשבון. אבל מוריי ורבותיי, אני אומר, אחרי אלף המחילות, כל הראיות וכל הדוגמאות, ויש עוד דוגמאות, זה לא דומה לנידון שלנו. למה? כשאתה מדבר לגבי מצווה ומצווה, אתה עושה את המצווה הזאת, ואתה יכול בשב ואל תעשה לא לעשות את המצווה הזאת. אתה יכול על ידי אתה יכול באמת על ידי המצווה הזאת בשב ואל תעשה לא לעשות מצווה. אז אני אומר, יכול להיות שבאמת מצווה באה לידך, עכשיו תעשה, ואחר כך בשב ואל תעשה, אתה לא עושה, אז אתה לא עושה. עכשיו יש לך להקריב קורבן מוסף, תקריב קורבן מוסף. אחר כך אין לך, אבל זה בשב ואל תעשה. אבל פה מוריי ורבותיי, זה לא בשב ואל תעשה. אם אתה אוכל בצום גדליה, אתה בקום ועשה מחלל יום כיפור. זה בקום ועשה. כל הדוגמאות שהבאנו וחלק מהם לא הבאנו, זה במצוות עשה ועשה. אז אתה יכול לעשות ברכת לבנה ככה, אתה יכול לעשות ככה, ועוד ועוד דברים. אבל כשאתה צריך לעבור על איסור בקום ועשה ולחלל יום כיפור, בוודאי צריך לחשוש לזה, אז אל תאכל עכשיו, כדי שתאכל לקיים את המצווה הזאת של צום, תענית, יום הכיפורים, שלא תקום בקום ועשה ותאכל. ומה הראיה שלי? הראיה הגדולה ביותר לעניות דתי, אנחנו אומרים, יש מיליונים מיליונים של יהודים. ואתה בא ואומר, אל תתקע בשופר ביום שבת. למה? כי שמה יחלל ויתלטל ברשות הרבים. מה איזה חשבון זה? תקיים עכשיו את המצווה. צריך לקיים. אם אדם עבר, אבל זה המצווה שבא לידך ותעשה אותה. לא, אבל אתה אומר שיש פה חשש של חילול, של חילול שבת. אתה אומר שמה יתלטל, אותו דבר ארבעת המינים. יש חלה בקום ועשה שמישהו יעשה, אפילו שזה לא כל כך שכיח, אבל יש חשש, כי זה באותו היום. אם זה באותו היום יש חשש. למה אני אומר אם זה אותו היום יש חשש? כי יש לנו גמרא, בעצם למעשה זה ראשונים, הראשונים הביאו, אדם שיוצא בשיירה, כתוב שאם זה לצורך מצווה, בערב, אפילו בערב שבת, מותר לו להפליג בים. אבל לכאורה יש חשש שאולי דרך האונייה יחללו שבת.
אני אומר לו, אם זה לצורך מצווה זה מותר. למה לא חוששים? מה ההבדל בין תוקע בשופר, שאתה אומר אסור שמה יטלטל בארבע עמות, ולמה אתה אומר לגבי האדם שמפליג בים, לא חוששים? אתה אומר, אתה מפליג בים, מפליג בים שמה, אם זה לצורך מצווה, זה מותר. למה באמת לא חוששים? צריכים לומר, חייבים לומר, שיש הבדל אם אותו היום הוא תוקע בשופר ביום שבת, או באותו יום מנענה ארבע עמות, אז זו סבירות יותר גדולה שאולי יבוא ויתלטל ברשות הרבים. אבל אם הוא יוצא מערב שבת, יוצא ביתר, והחילול שבת, כך אומר המשנה ברורה בביאור ההלכה, זה לא ודאי, זה לא בטוח, אז אם יוצא ביתר לא צריכים לחשוש מזה. ובמיוחד ששם מדובר לגבי גויים, הרב חובל הוא גוי, לכן שם זה חשש הוא פחות, ואם הוא יצטרך לחלל, אז הוא יחלל, אבל באמת אנחנו לא באנו לכתחילה להתנות איתו שיחלל. לכן הוא עושה את המצווה, לכן זה אחרת. רק חשבתי לעניות דתי דבר אחד. כתוב לפי דת הספרדים, לפי דברי מרן, יש הלכה שאם ברית מילה נדחה, אם ברית מילה נדחה, וזה מגיע ליום חמישי, שישי, אז לא מלים. שבת עדיין לא מלים. אבל חמישי ושישי גם לא מלים. עכשיו הילד היה חולה, או צייבת גדולה וכו' וכו'. עכשיו ברוך השם, עברו כמה ימים, לא, היינו, לא יכולנו למול אותו בזמן. אני אומר, הזמן היה ביום ראשון, לא יכולנו. אבל ברוך השם, לאט לאט ירדה הצייבת, ועכשיו ביום חמישי אנחנו יכולים למול. אומר, לא, אל תמול, כי יכול להיות שבעקבות כך אתה תחלל שבת. אבל זה מצווה. ואם זה מצווה, אז מה בדיוק הבעיה? למה זה שונה? מאדם שהוא יוצא בשיירה. אתה אומר, אם יוצא בשיירה ויתיר מתחיל ביתר, אז זה מותר, אין חשש. ולמה שם אתה אומר, בעצם זה אסור? דרך אגב, אני רוצה לומר שיש איזה דיין גדול, חשוב, גאון גדול, שאני לא רוצה להזכיר את שמו כרגע, יהודי אשכנזי, הוא באמת תלמיד חכם גדול מאוד, שהוא כתב באיזה ספר, הוא מתקיף את הספרדים, אומר היום, אין סכנה בשבת, מה פתאום מבטלים מצוות מילה ביום חמישי ושישי וכו' וכו', והוא מדבר בצורה מאוד מאוד רועמת על הספרדים שכאילו היום הדין הזה נשתנה. זה מרן ורבותינו וכל הגדולי ישראל וכל גאוני ישראל הספרדים אומר שביום חמישי ושישי אפשר. אז גם אם היום המצב קצת השתנה, אבל אם אין חובה, אין חובה. ואני אגיד לכם, התירוץ הפשוט ביותר הוא בגלל שאתה יכול לקיים את הברית מילה ביום ראשון, אז זה בעצם למעשה, בלאו הכי זה לא בזמן. יום חמישי זה לא בזמן, יום שישי זה לא בזמן. אז אם נדחה, זה כבר נדחה ליום ראשון, כך כותב החתם סופר. ואין בזה איסור של קרת, כמו שחושבים. כי אומר הרב עובדיה, עליו השלום, שאם מדובר לגבי אבא, שצריך למול את בנו, אז אין בזה איסור קריטו. לכן אני לא אעריך למה. בכל אופן, זהו בעצם למעשה הדין. לכן יש הבדל. וזה אנחנו אומרים שידחה, אבל נחזור לענייננו. כשמדובר לגבי בקום ועשה, ואדם צריך לעבור ביום הכיפורים על אכילה ושתייה, שזה חילול, זה עניין של איסור עינוי וחייבי קריטות, אז בזה אני לא אומר, זה מצווה, אתה יכול לעשות את המצווה עכשיו, אבל אל תחשוב למה שיהיה. כי פה בקום ועשה אתה צריך לחלל יום כיפור, אז בוודאי שתעשה את כלומר, אל תצום ביום תענית צום גדליה, כדי שתוכל לשמור, לשמר את יום הכיפורי כמו שצריך. וככה באמת פוסק הגאון הרב שלמה זמן אוירבך, בהליכות שלמה כך הוא פוסק, לא כדעת הגאון הרב משה לוי. ואותו דבר פוסק גם הרב אלישיב, יש איזה קונטרס שהוציאו במנהגים והנהגות שלו, והוא כותב ואומר שוודאי צריכים לחשבן, אם אדם חלש ולא יכול, הרופא אומר שהוא לא יכול לצום פעמיים, אז שישאיר את הצום ליום הכיפורים. ואני אגיד לכם, גם לא חוששים, דרך אגב אני חייב להגיד, לא חוששים שחס ושלום שמא ימות. הדין הזה, תוך שבעה ימים, כותב הגאון שער המלך בהלכות סוכה, שעד שבעה ימים אין חשש, אין את החשש הזה, גם אחרי שבעה ימים בעזרת השם, אבל שבע ימים ודאי לא חושבים, זה נקרא זמן קרוב, ולא חושבים שמא ימות. לכן יש לנו גם את זה, וגם ראיתי באמת הגאון הרב יצחק יוסף, כותב ואומר, שאם אדם צריך
לצום פעם אחת, ויש לו אפשרות לצום פעם אחת, לצום ביום כיפור. וככה נראה לפי ההלכה. ולכן הראיות שהביאו, כולם מביאים ראיות ממצוות עשה למצוות עשה, במקסימום זה יהיה שם בשב ואל תעשה. כלומר, במצוות שזה בסופו של דבר תפסיד את המצווה בשב ואל תעשה. אבל כאן זה בקום ועשה והוא מחלל שבת, מחלל יום כיפור, במקים כאלה בוודאי אנחנו לא אומרים. ולכן להלכה, אם באמת אדם קשה לו או אישה קשה לה, והרופא אומר שיכול לצום או יכולה לצום רק פעם אחת, את תצום ביום כיפור, ולא ביום צום גדליה. רק צריכים לשאול את הרופא אם באמת צום שהוא מערב עד ערב היא יכולה לצום. אם הרופא יגיד לא, זה רק צום שהוא מהבוקר עד הערב, כל הלילה, כל הערב יכולה לאכול ולשתות, אז זה משהו אחר, בוודאי זה משהו אחר. אבל אם אומר שאפשר לה לצום מערב עד ערב, אז עדיף להעדיף בוודאי את הצום יום הכיפורי. ואני מאחל לכולם שנה עם כתיבה וחתימה טובה, אורך ימים ושנות חיים, בריאות איתנה, נאורה מעליה, אמן ואמן.